מה החלום שלי? שאלה מסובכת, לא הייתי מוכן אליה. מה החלום שלך? החלום שלי זה שכל החטופים יחזרו הביתה. החלום שלי שיהיה לכולם טוב בעולם. שיש לי ילדים, שיהיה להם הכי טוב בעולם. להגשים את המטרות שלי. להצליח בחיים, לגדל משפחה טובה. שיהיה לי זמן ללמוד תורה. שכולם יהיו בריאים. להצליח בעבודה. לראות את הילדים שלי גדלים בשמחה. להצליח. בחלום שלך. מה החלום שלי? החלום שלי זה שילדות וילדים כמוך, יהיה להם טוב בעולם הזה. שאצליח לרפא. שיהיה בית ספר חדש לילדות של אוהל שרה המתוקות. מחר להשיב. לעבוד עם אוהל שרה. לכולנו יש חלומות, גם לי יש חלום.